מצד אחד הים הוא סופר מרפא, מצד שני הוא מזכיר לי כל מה שעברתי. תמיד יכולה לבוא אליו כמו שאני, והוא ישטוף ממני את האשמה, את הבושה. נועם פרידמן רז, בת 33, מחכה כבר 3.5 שנים שיכירו בפגיעה שעברה ויעבירו ממנה את האשמה. נועם, אומנית ואקטיביסטית, עברה 2 פגיעות מיניות קודמות בגיל 14 ובגיל 24, ורצתה ללמוד להגן על עצמה. יום אחד נתקלה ברחוב במודעה של מאמן לאומנויות לחימה. התחלתי להתאמן ולהגיע למפגשים, ולאט לאט הוא רכש את אמוני, ובאמת מאוד נהניתי באימונים, והרגשתי שאני מתחזקת, והרגשתי טוב, ושמחתי עליו. המאמן הנערץ אמר לנועם שהוא מטפל מיני ויכול לסייע לה, אבל דווקא שם היא נפגעה. אני קבעתי איתו פגישה בקליניקה שלו, והוא פשוט פגע בי, והוא עשה דברים שהוא לא היה צריך לעשות, שאף אחד לא צריך לעשות בשום טיפול. ג'ילי, הכלבה שלי, היא כלבת שירות והיא מרגישה אותי, אז היא באה להיות איתי. שעות אחרי הפגיעה היא פנתה לחדר האקוטי בבית החולים בני ציון, ומאז היא מספרת התחילה מסכת של יחס לא ראוי כלפיה ומחדלים. בלחץ שוטרת היא הגישה את התלונה כבר בבית החולים, ולמחרת דרשו במשטרה מנועם להגיע לעימות עם מי שפגע בה. לא יודעת בכלל איך אני עושה את השיחה הזאת, אני בפלשבקים, אני מנותקת, אני לא אוכלת, אני לא שותה, אני לא התקלחתי, אני בחוסר תפקוד מוחלט. אני הסברתי לה, אני לא יכולה להגיע לעימות, אתמול הבן אדם הזה פגע בי. היא כמובן אמרה, אתם לא תגידו לי איך לעשות את העבודה שלי, ובגדול היא רמזה שאם אני לא מתכוונת להגיע לעימות, ואני לא משתפת פעולה, אז יהיו לזה השלכות. חודשיים לאחר מכן קיבלה מכתב מפתיע מהמשטרה. לא האמנתי למה שאני רואה. נשבר לי הלב, הם סגרו את התיק שלי פשוט. יום אחרי. כך תיעדה את עצמה נועם לאחר קבלת המכתב. באותו הזמן היא לא ידעה שתיק החקירה היה פתוח. גם בעימות עם המאמן, כחצי שנה לאחר הגשת התלונה, נמשכה לדבריה ההתנהלות הקלוקלת. המעלית נפתחת, ומולנו יושב לו ומחייך לו הבן אדם שפגע בי. את ערכת האונס של הבדיקה שערכה נועם ביום הפגיעה נזכרו במשטרה לקחת אחרי 8 חודשים, והאשימו בעיכוב דווקא את הנפגעת. אני לא נאנסתי 3 פעמים, אני נאנסתי 4 פעמים, והפעם האחרונה היא בחסות המשטרה. כעבור כשנה התיק הועבר לראשונה לפרקליטות, אך מאז הלך וחזר להשלמות חקירה. אני הייתי פה כבר 5 פעמים ב3.5 שנים האחרונות, ומעניין אותי כמה פעמים החשוד היה פה. בא לי לבכות פשוט, מכמה לא רואים אותי. אני לא בן אדם, פשוט תיק, פשוט מספר. נועם מתברר איננה היחידה שהליך החקירה בתלונה שהגישה נמשך יותר מ3 שנים. מהנתונים שהועברו מהפרקליטות לבקשת איגוד מרכזי הסיוע לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית עולה כי ביולי 2024 כ-200 תיקים היו פתוחים יותר מ3 שנים, וב-15 מהם לא התקבלה החלטה במשך 7 שנים. אנחנו נתקלות בלא מעט מקרים שהתיק של פגיעה מינית, של אונס, דברים סופר חמורים, עד שהתיק הזה מגיע לפרקליטות, ועד שהפרקליטות מחליטה, לוקח המון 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 זמן. לא יכול להיות שבחורה כל כך מוכשרת כמו נועם רז, שלמדה פסיכולוגיה, אומנית, צריכה לסבול עינוי דין כל כך חמור, כל כך קשה, כי המערכת לא מתפקדת כמו שצריך. בעקבות הפגיעה האחרונה, ערכה נועם תערוכת ציורים בשם אותנטית. יש פה מאחורה את הציור שלי שעשיתי אחרי הפגיעה השנייה שעברתי, שפשוט לקחתי את הרגע המאוד מאוד כואב הזה, שצילמתי את עצמי סלפי פשוט בים, אחרי שתכלס רציתי למות.
הלכתי לשם כי רציתי לטבוע פשוט, וצילמתי את עצמי ואמרתי, אני אזכור את הרגע הזה כל החיים. היא מתעדת כל שלב במסע שלה להוציא את הצדק לאור, ומעוניינת להפוך את החומרים לסרט. אני מובילה קמפיין לגיוס המונים שנקרא למה לא התלוננת. כל הרעיון של הסרט זה שהכל זה תיעוד מתוך הטלפון הנייד שלי. שהמטרה שלו זה להנגיש את הידע הזה ואת החוויה הזאת שכל אישה, ואפילו גם גברים שנפגעים וכן מחליטים להגיש תלונה, עוברים, ואני משתמשת בכאב שלי בשביל לייצר שינוי. אז מה אומרות רשויות האכיפה? ממשטרת ישראל נמסר בתגובה, עם קבלת התלונה נפתחה חקירה שהתנהלה במקצועיות וביסודיות, במסגרתה בוצעו מספר השלמות חקירה בהתאם להנחיית הפרקליטות. עם סיום ביצוע הפעולות הנדרשות בסוף חודש יולי, תיק החקירה הועבר לעיון והחלטת הפרקליטות כמקובל. יפה מאוד, אז מה אומרים בפרקליטות? ובכן שם מטילים את האחריות לסחבת בחזרה למשטרה. פרקליטות מחוז חיפה מסרה בתגובה לכתבה, התיק נמצא במשטרה לצורך ביצוע השלמות החקירה שהתבקשו על ידי הפרקליטות. לאחר שהתיק יוחזר לפרקליטות ובהתאם לתשתית הראייתית שתתגבש, תתקבל החלטה. המתלוננת מיוצגת על ידי עורך דין והפרקליטות עומדת בקשר שוטף עם בא כוחה. אף אחד לא